ברוכים הבאים לכיתת האמן המסכמת שלנו. לקראת מבחני הרישוי, אנחנו הולכים לעשות כאן משהו קצת אחר. הרי כולנו יודעים שהדרכה מעולה היא אף פעם לא רק להקריא תאריכים מתוך איזה ספר היסטוריה, נכון? הדרכה באמת בלתי נשכחת, כזו שמשאירה אנשים פעורי פה, היא כזו שמשלבת ג'אולוגיה, ביולוגיה, היסטוריה ותיאולוגיה למסע אחד רציף ומרתק. אז היום אנחנו לוקחים את הגישה הרב-תחומית הזו ומיישמים אותה על אחד המסלולים הכי חשובים, מורכבים ומבוקשים שיש. האתרים הנוצריים בירושלים, מימי ישוע ועד לימינו. בואו נתחיל. אז מפת הדרכים שלנו להיום די פשוטה. נתחיל עם איזה מבוא קצר אבל סופר חשוב על גיאוגרפיה ומסלה, משם נקפוץ להר הזיתים וגט שמנים, נרד למטה אל נחל קדרון וניכנס לוויה דולורוזה, משם נגיע לשיא, כנסיית הקבר, ונסגור את הסיפור על הר ציון. אוקיי, פרק ראשון, מבוא, גיאוגרפיה ומסלה. כי כמו שכל מדריך טוב יודע, הכל חייב להתחיל מהקרקע. תראו, כשעומדים בתצפית, המושג הראשון שפשוט חייבים להסביר הוא האגן החזותי של ירושלים. מה זה אומר בעצם? זה המרחב המדויק שבו אנחנו יכולים לראות את העיר העתיקה מהרכסים שמסביב, והיא צופה עלינו בחזרה. העיר יושבת ממש, אבל ממש, על קו פרשת המים הארצי. תחשבו על זה רגע, טיפת גשם שנופלת מערבה תעשה את כל הדרך לים התיכון, אבל טיפה שנופלת קצת מזרחה תרד באגן הניקוז של נחל קדרון ישר לים המלח. המיקום המטורף הזה, ממש על התפר שבין המדבר הצהוב לירוק, זה הבסיס של הבסיס כדי להבין את המתח הרוחני של העיר הזאת. עכשיו, מה שבאמת מרתק פה הוא איך הגיאולוגיה אשכרה הכתיבה את ההיסטוריה. שימו לב להבדל העצום בין אבן המלכה לאבן הקקולה. המלכה היא אבן קשה, סופר איכותית, שמתקשה כשהיא באה במגע עם האוויר. בגלל זה השתמשו בה כדי לחצוב את אבני הכותל המערבי, ועל מחצבת מלכה כזו בדיוק נבנתה גם כנסיית הקבר. אבל הקקולה, סיפור אחר לגמרי. זו אבן קירטון ממש רכה. אי אפשר לבנות איתה ארמונות, אבל נורא קל לחצוב בה. וזו בדיוק, אבל בדיוק הסיבה שבאזורים כמו הר הצופים והר הזיתים, איפה שיש המון קקולה, אנחנו מוצאים את כל מערות הקבורה של ימי הבית השני, ואת תעשיית כלי האבן של היהודים מאותה תקופה. עם ההבנה הגיאולוגית הזו בראש, בואו נמשיך לפרק השני, לתחנה הפיזית הראשונה שלנו, הר הזיתים וגת שמנים. כשאנחנו עומדים וצופים על 150,000 הקברים של בית העלמין היהודי העתיק והפעיל ביותר בעולם, היסטוריה של מעל 3,000 שנה, כדאי לא לזרוק רק מספרים לאוויר. יש פה הזדמנות לשלוף את התנ"ך ולהקריא את הפסוק מזכריה פרק י"ד, ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים אשר על פני ירושלים מקדם. המילים האלה גורמות לאנשים להבין פתאום למה ההר הזה כל כך קריטי. זו נקודת האפס של תחיית המתים באחרית הימים במסורת היהודית, וזה בדיוק הרקע שעליו פועל ישוע. כשאנחנו יורדים קצת למטה, אל גן גט שמנים, איפה שעל פי המסורת ישוע התפלל לפני המאסר שלו, אנחנו פוגשים שילוב מדהים של ביולוגיה והיסטוריה. תראו, יש שם 8 עצי זית עתיקים, ובשנת 2011 הוותיקן ערך להם בדיקת DNA. ומה הם גילו? תחזיקו חזק. לכולם יש מטען גנטי זהה לחלוטין. כולם בעצם יחורים שנלקחו מעץ אם אחד ויחיד. הגזעים שלהם אולי חלולים ומפותלים, ויש להם קוטר מטורף של כמעט 3 מטרים, אבל הערכת גיל השורשים מדברת על למעלה מ-1,500 שנה. הם פשוט עדים חיים, אותנטיים מההיסטוריה של העיר הזאת. ממש ליד גת שמנים אנחנו מוצאים את קבר מרים, יורדים 47 מדרגות, דרך חזית סלבנית מהמאה ה-12, ונכנסים לתוך קריפטה חשוכה ומרשימה. וזה החלק המעניין. לצד כל המזבחות הנוצריים שם, אי אפשר לפספס את המחרב המוסלמי שפונה לכיוון מקה. למה זה כל כך חשוב להדרכה? כי זה מדגים בשטח את המארג הדתי המטורף והשזור של ירושלים, ומזכיר לנו את המעמד העליון שיש למרים במסורת של האסלאם. טוב, פרק שלישי. מהקריפטה אנחנו צוללים עוד יותר למטה על נחל קדרון, ומשם נטפס לוויה דולורוזה. בדרך אנחנו חוצים את עמק קדרון, עמק יהושפט, איפה שעל פי המסורת התרחש משפט אחרית הימים. ואז פתאום מופיעות המצבות הענקיות האלה. הרבה מבקרים מיד יגידו, הנה קבר אבשלום. וכאן נכנס התפקיד שלנו. צריך לקחת את הארכיאולוגיה ולעשות קצת סדר, בעדינות כמובן. אנחנו מסבירים שאלו ממש לא קברים של דמויות מהתנ"ך, אלא אחוזות קבר סופר מפוארות של עשירי ירושלים מתקופת הבית השני. אפשר ממש להראות להם איך הארכיטקטורה משלבת סגנון יהודי, הלניסטי ומצרי, הכל ביחד בכותרות העמודים ובגגות.
כשאנחנו נכנסים סוף סוף לעיר העתיקה, לוויה דולורוזה, חשוב לשים את הדברים בהקשר הנכון. הוויה דולורוזה של היום היא לא הרחוב הגיאוגרפי של תקופת הבית השני, בכלל לא. זה בעצם מסלול ליטורגי, מסלול של תפילה עם 14 תחנות, שנוצר על ידי המסדר הפרנציסקני רק במאה ה-14, מפלס הרחוב המקורי שעליו אולי צעד ישוע לפני 2000 שנה, קבור עמוק עמוק מתחת לפני השטח. המסלול הזה משלב אירועים מהברית החדשה, יחד עם מסורות הרבה יותר מאוחרות, וזה משהו שמאוד חשוב להסביר כדי להבדיל בין החוויה הרוחנית לעובדות בשטח. כשאנחנו בתחנה הראשונה, בחצר של בית הספר אומריה, שמשקיף על הר הבית, איפה שהייתה מצודת אנטוניה, הטריק הכי טוב הוא לתת לטקסט לדבר בעד עצמו. להקריא ישירות מהבשורה על פי מתי, ויקח מים, וירחץ את ידיו לעיני העם, ויאמר, נקי אנוכי מדם הצדיק הזה. כששומעים את המילים האלה בדיוק במקום שבו המסורת אומרת שזה קרה, החיבור הופך להיות הרבה יותר מוחשי ואמיתי. בתחנה השנייה, במנזר האחיות ציון, אנחנו נתקלים באתגר קלאסי. יש שם את הליטוסטרוטוס המפורסם ואת קשת אקה הומו. המסורת אומרת שזו מקום המשפט של ישוע. אבל מה לעשות שהארכיאולוגים מזהים את הריצוף והקשת כחלק מפורום של איליה קפיטולינה, שנבנה על ידי הקיסר אדריאנוס במאה השנייה? זו בדיוק ההזדמנות להראות איך אנחנו כמדריכים מקצועיים מאזנים בין כבוד עצום למסורת דתית לבין הצגה ברורה של העובדות הארכיאולוגיות. פרק רביעי חברים, אנחנו ממשיכים לאורך התחנות עד שאנחנו מגיעים לנקודת השיא, כנסיית הקבר. רגע לפני שנכנסים פנימה, שווה לעשות סדר כרונולוגי כדי שהמבקרים יבינו מה הם בכלל רואים. כי כנסיית הקבר היא הכל חוץ ממבנה מאורגן. היא, איך לומר, בלגן קדוש. האדריכלות הכאוטית הזו היא בעצם פנקס היסטורי של 1700 שנה. מהייסוד הביזנטי במאה הרביעית, דרך הערס המזעזע של אל-חכם במאה ה-11, השיקום החלקי, הבנייה הצלבנית המסיבית במאה ה-12, שהיא בעצם רוב מה שאנחנו רואים היום, ואז, בשנת 1852, מגיע הסטטוס קוו העות'מאני הידוע, שמקפיא את המצב בין העדות השונות בדיוק כפי שהוא. בתוך הכנסייה, אנחנו עוברים דרך 5 התחנות האחרונות. עולים לגולגולתה ורואים איך המזבח היווני-אורתודוקסי יושב פיזית ממש על סלע המלכה המקורי. משם יורדים לאבן המשיכה ולעדיקולה, המבנה מ-1810 שבתוכו הקבר. אבל שימו לב, אסור בשום אופן לפספס את קבר יוסף הרמתי שנמצא ממש מאחור. המערות הקטנות והחצובות האלה הן פשוט סופר קריטיות. הן ההוכחה הארכיאולוגית הברורה לכך שהאזור הזה היה בית קברות יהודי מחוץ לחומות העיר במאה הראשונה. זה מחבר את הכל למציאות של אז. פרק 5 ואחרון. יוצאים מהעיר העתיקה ועולים להר ציון, איפה שנולדה הכנסייה הקדומה ואיפה שהטבע נאבק באבנים. בואו נסתכל רגע על עימות מדהים שיש לנו כאן בין תיאולוגיה לביולוגיה. מצד אחד, חדר הסעודה האחרונה, הסנקולום, אולם גותי צלבני יפהפה מהמאה ה-12, עמוס במשמעות, הסעודה האחרונה, הפנטקוסט. יש שם כותרת של שקנאי שמסמל את הקרבה, וממש לידה מחרב מוסלמי שמזכיר מאות שנות שליטה מוסלמית. ומצד שני, ממש בחוץ, על הקירות, הצלף הקוצני. צמח פראי שחודר לתוך סלעי המלכה והמיזי לחפש מים. פרח לבן סגול שפורח בערב ונובל בצהריים, והזרעים שלו מגיעים עד לסדקים הכי גבוהים בחומה בזכות ציפורים. ההיסטוריה פה אולי כבדה וצפופה, אבל הטבע עקשן לא פחות. ואם יורדים קומה אחת מתחת לאותו אולם נוצרי, מגיעים לקבר דוד המלך. כאן רואים ממש בעיניים את הסטרטיגרפיה של הר ציון. מצבת האבן הענקית היא כנראה מהתקופה הצלבנית, אבל הקירות עצמם הרבה יותר עתיקים. חלק מהחוקרים אפילו חושבים שהם היו פעם כנסייה או בית כנסת של קהילה יהודית נוצרית מהמאה הראשונה. זו ממש היסטוריה שמקופלת אחת בתוך השנייה. עוד קצת מזרחה משם, על מורדות ההר, נמצאת כנסיית פטרוס אן גליקנטו. עכשיו, המון אתרים פה נשענים על מסורת, נכון? אבל כאן אפשר להראות משהו סופר נדיר, מדרגות אבן רומיות מקוריות שיורדות לכיוון נחל קדרון. אלה מדרגות אותנטיות לגמרי מתקופת הבית השני, ויש סיכוי אדיר שישוע עצמו צעד עליהן באותו לילה גורלי. החיבור הפיזי הזה למרחב זה משהו שפשוט עושה צמרמורת.
ואם נחזור שנייה לאותו צלף קוצני ממקודם, כדי לקשור את כל הסיפור של ההר הזה והעיר הזה וביחד, חייבים להזכיר את הציטוט המקסים מהתלמוד, מסכת ביצה. חז"ל כינו את הצלף עז שבאילנות, כלומר, החצוף והעקשן שבעצים. הצמח הזה שמצליח לפרוח ולשרוד מתוך אבנים יבשות, הוא המטאפורה הכי טובה שאפשר לבקש לירושלים. עיר שחרבה ונבנתה שוב ושוב מתוך האבנים של עצמה. וזה בעצם מביא אותנו לסוף הסקירה שלנו ולשאלה שכל אחד צריך לקחת איתו הלאה. ראינו היום איך גיאולוגיה מניעה ארכיאולוגיה, איך בוטניקה חיה לצד היסטוריה, ואיך טקסטים עתיקים מקבלים חיים כשהם פוגשים את האדמה. כשנצא עכשיו לשטח, איך ניקח את האבנים האיומות והעצים העתיקים האלה וניתן להם קול. קול שיספר 2000 שנה של היסטוריה, מדע ואמונה שפשוט אי אפשר להפריד ביניהם. המון בהצלחה לכולנו במבחנים, ונתראה בשבילים.